אני מאוד בעד לקחת החיים ברוגע. אני פחות בעד המרוץ הזה של החיים, וכן לעשות דברים שהם דווקא שונים ויוצאים משגרה. לי לא הייתה את ההתלבטות בכלל, ידעתי שאני רוצה להיכנס לאזרחות ישר מהצבא, ככה ברוגע, בכיף, לחוות חוויות ולצבור חוויות. אני השתניתי מקצה לקצה מאז שהגעתי לתוכנית הזאת. אני מקבלת פה כל כך הרבה מעבר, וזה חשוב שתהיה את המודעות הזאת, שיש משהו כזה שכן נותן לך את הכלים להצלחה ולשחרור, וככה להשתחרר בקלות ולא בלחץ, וגם ליהנות וגם פשוט שיהיה לך כיף. המשפחה שלי היא הכי מפרגנת והכי תומכת בעולם, ואיזה כיף שאני עושה משהו שהוא משמעותי ונכון לי כרגע. מהחברים כן אני כאילו שומעת קצת, מה את עושה? את בעוטף עזה, הולכת לקטוף אבוקדו, מה אם ללמוד, מה אם לעשות טיול. אני לומדת להקשיב ולהמשיך בדרך שלי ולבחור את מה שנכון לי כרגע. באמת באמת מה שאני מאחלת לעצמי, שלא משנה באיזה דרך שאני אבחר או באיזה דרך שאני אלך שאני אהיה מאושרת, פשוט נמצאת וקיימת באיפה שאני נמצאת עכשיו ונותנת את כל כולי.